אני אולפניסטית, כן, יש לי חצאית אמן, מחכה להתחתן, אבל בנים פה אין. באולפן השמינית עושה מבלה, להכתרה שום כסף לא נשאר לה, להנהלה תמיד אלינו יש תלונה, לכן אותנו מהשמיני שוק פיטרה. היי, כל היום בסיירות, והמורות את זה תמיד קונות, אסור לסגור במכינות, נלמד גמרא במדרשות. היי, נכשלתי בעוד בגרות, לא יודעת מה זה השאלת ספרים, מתחלפות למורים, ולי הם כן מפרגנים. מסיימות תיכון, אין לנו רישיון, באות רק לחזרות, ימים לסיום סופרות. אני אולפניסטית, כן, יש לי חצאית אמן, מחכה להתחתן, אבל בנים פה אין. הבית ספר בחובות, למה יש פה מזרקות? לא מחכה למיקרוגל, אם את שישיסטית אז חבל, לקומה שלישית טפסת ונגמר לי האוויר, רוצה לקפוץ מהמרפסת, דוחפת עוד שורה לשיר, אם זיינוקית פה עוברת אז היא משפילה מבט, את הבית ספר לא פוגשת לפני השעה 1, מסיימת את המקום עוזבת, אישור כבר לא מבקשת, על מכונית נוהגת. מסיימות תיכון, אין לנו רישיון, באות רק לחזרות, ימים לסיום סופרות. אני אולפניסטית, כן, יש לי חצאית אמן, מחכה להתחתן, אבל בנים פה אין. רוצה חבר מהמכינה, אז העברתי לו בחינה, ואם צריך אז גם מתכונת, לא מחכה בתחנה, לא זיינוקית מסכנה, וואלה אל תפני ילדונת. עד מתי קומה שלישית ולמה אין פה מעלית? כי אני כזאת ביבונת, לא מכירה את המורות כי הן כל כך צעירות. מה? לאישור שחרור אני זועקת, על שביסטיות אני צוחקת, עד מתי י"ב אני צועקת, כי שמיניסטית בו תמיד צודקת. סיימנו 12 שנות לימודים, קצת נכשלנו, אבל בסך הכל שורדים לבית ספר. שלום שלום אנו אומרות מועד ב', מקוות לא להתראות.